שלום הולכים, עוד שעתיים ארוחת בוקר. או קיבוצניק, ארוחת 10, זה ארוחת 10. איזה רעיון טוב. תשמע, אני עושה לי... אתה מכיר את המושג פתות? בטח. הנה, אני עושה פתות. מה? אני מכיר מושג סטוץ באחר. פתות, היא אמרה, לא סטוץ. זמי, אל תדווח איפה אנחנו. אל תיתן דיווח. רוני, תוריד את הכובע רגע. מה, שתעשה לי את זה של ה... יאללה, הנה, קח. את השקיות. עם קסדת אור. כן, שזה היה... שהטייס היה פתוח, זה היה כדי... שלא יהיה לו קר. שלא יהיה לו קר. שלא יהיה לו חם. מה אתה עושה פה? אוכל לתרנגולות? זה פתות, הוא פתות. לא יודע מה זה. מה זה תות? תות! אוכל תימני. מה זה? פיפי. זה פיתה. מרק. לא. זה את הפיתות היבשות. שמים אותם עם חלבה. וואו. לא מרק. גם חלבה ומרק, אבל יש פתות אחר. לוקחים פיתות טריות, חותכים אותם חתיכות קטנות, מוסיפים חלב, ביצים, סמנה, ולפעמים דבש. זה פתות על הבוקר.